מה קורה כשאני משנה את הלחץ החיצוני? כולם רואים? הוא מתפוצץ? יואו! כן? זה מגניב. הוא חזר לגודל המקורי. עכשיו אנחנו נעשה... אני חייב לפתוח את זה כדי... תזיז את המכשיר לעבור את המורה, תסתיר לי. המורה תוסיף אפילו. שואב, הוא גדל, המורה. אם הוא יוסיף... מה אתה מסתיר? איך אני מסתיר? אתה מסתיר מסתיר! על מה זה? המורה, בוא נפוצץ אותו. מסתיר! הראש ממנו לא בגודל של הראש שלך. המורה, בוא נפוצץ אותו, אפשר? בוא אפשר לעבור. אוקיי? המורה, ועוד הפעם. המורה, זה קורה בגלל שאתם רוצים להבין מה יש לו יותר מקום להתפשט החלקיקים? לא בדיוק, רגע נסביר עוד פעם מה זה אומר. בגלל שלחץ האוויר בפנים. איזה